איתי! וואלה קיצן. אני רואה. נטע, את יכולה לקפוץ כמו צפרדע? איתי. איתי, אתה יכול לקפוץ כמו צפרדע? תראה לאבא איך אתה קופץ. לא, איתי, לפה, אבל לפה. קפוץ לאמא. יופי. כל הכבוד, מתוקן. תמשיך תדע שאין לך סחרחורת. תשכב. איתי. תשכב, מספיק יהיה לך סחרחורת. כן, זה שואל. קומי.